עכשיו אלירן, לסיפור שאתה חושף היום באתר האינטרנט שלנו של ערוץ 20, ערבי מוסלמי וערבי יהודי, כלומר מזרחים, זה אותו חרה, והציטוט הזה שייך לבכיר בארגון שוברים שתיקה. והבכיר הזה מנהל את כל הפעילות החינוכית, החינוכית של ארגון שוברים שתיקה. אני מציע, אמיר, קודם כל שנשמע ונזדעזע ביחד. קדימה. אתה עושה ברחוב בכלל. מה, אני מפחד שיאנסו אותך? יוצא מהבית. ואז ממש נהיות לי כמו קביעות כאלה מתחת לאף. מה זה כמו קביעות מתחת לאף? ואיך זה אותם? איך רואים ערבים? הם נראים כמוך. תסמן אותם, אבל בלי שפה. בכלל, אם הוא רואה כאילו מישהו, אם מישהו עובר מולו בכביש, הוא עובר צד השני. אני לא ערבי מוסלמי, אבל... ערבי יהודים. ערבי יהודים, תוכר. לא. מי האנשים הכי אלימים? לא מסתדר בזה שאמרו לי שאני בן של... מי האנשים הכי אלימים בארץ? ערבים מוסלמים וערבים יהודים. פייסית, כאילו. יופי, גידו, תשמור את זה להרצאות שלך. כן, זה טוב. כן, מי האיש, לירן? אותו אדון אבן פז מארגון שוברים שתיקה. עידו אבן פז, אמרתי, אחד מהבכירים, פעיל מרכזי מאוד של הארגון הזה, אמרנו, הוא מרכז את כל הפעילות החינוכית של הארגון, בין היתר בבתי ספר, בקיבוצים ובכל מקום שמסכים לארח את חברי הארגון הזה. השיחה עצמה, מי שהקליט אותה הוא פעיל של ארגון עד כאן, שהסתנן לשורות שוברים שתיקה, הקליט את אותה שיחה מקוממת שנערכה בתוך המשרדים כן. של הארגון הזה בתל אביב, וההקלטה הזו כאמור הגיעה לידינו וכבר מביאה הרבה מאוד תגובות נזעמות גם מצד אזרחים ישראלים כמונו ששומעים ומזדעזעים. מה אומרים אגב בארגון שוברים שתיקה? הם בטח נורא מופתעים מהסגנון הזה בארגון שלהם. טוענים שמדובר בשיחה שהייתה בתוך המשרד ולא צריך להתייחס אליה בצורה יותר מדי רצינית, אם כי אני מציע לשמוע את הטונציה של הדברים. זה לא נאמר בבדיחות הדעת, באיזו שיחת חולין במסדרון של המשרד. אני באמת מאמין, לפי איך שאני שומע את הדברים, שהוא מתכוון למה שהוא אומר, הוא חוזר על הדברים האלה פעם אחר פעם. זה לא נאמר אפילו בהומור, לפי מה שאני מבין. טוב, ללמדנו מה הוא חושב, גם על הערבים המוסלמים, כמובן, וגם על הערבים היהודים, המזרחים. אנחנו אומרים, ישראל 2018. תודה, אלירן. לילה טוב.